אלה, את רוצה לשחק גם כן? זה בי. זה בי. במה את משחקת, אלה? היא משחקת איתי, אבל... ויש שוטר, לא זה, על ספינה. ומי זה? זה מס... זה גם על ספינה. ומה זה? ציפור. המלכת על ספינה. ומה זה? כבאי, תפסיק, אלה. למה? ככה... אלה, את בנאית וכבאית? אבא, אתה יכול להביא... לא, אני בנאית. אבא, אתה יכול להביא לי... אבא, אתה יכול להביא לי את העץ הזה? כן, אין בעיה. כאילו שזה היה חשב... לא! שהוא כאילו עשה כאן... מה זה, גשר? יאללה, בואי לנוח איתי. לא! בכי. למה? ועכשיו אתה לנוח איתי? בכיתי. איפה השופל? אני משפצה. חייבים לקחת עוד שקטן. לא, לא! כאילו שזה... זה היה לא עצים. חייבים עצים לכבוד לעצור את זה, לעצור את הבלמים האלו. ממש... רגע. רק שיסיים להראות לי מה... אפשר לא עכשיו? מה זה עושה? כאילו ש... שמח לשמוע. עוד פעם הוא חפש... רגע, זה בכלל הוא בנאי, זה כוחות הצלה, נכון? לא זה... אתה יודע שיש להם שמות לכולם? אפשר להיכנס לאתר שלהם? של החברה, ולראות מה השם של כל אחד ואחד מהם. באמת? באמת. ידעתי את זה, אבל לא חד של כולם, כולם, כי יש מלא. כאילו שאתה יכול לעשות בבקשה מכאן ומכאן מחסום? מכאן ומחסום. גשר זה מתכוון. גשר ומחסום. מה זה מחסום? תראה לי. הבנתי. זה גדר. חומה. מחסום כזה, שלא, וגם כאן. אני אעשה כאן. אתה יודע שכשרוצים שטנקים לא יעברו, אז למשל, אז מה עושים? מה? טנקים יכולים לנסוע מהר מאוד, גם בהרים וגם בכל מקומות. הם דוהרים מאוד מאוד, יש לנו נגיד, זה לא טנק, אבל זה ג'יפ. אז מה עושים? במקום שהטנקים יעברו ישר, אז אחד חופרים להם בורות. ממש עמוקים, ככה. נגיד זה הכביש? אז חופרים להם בור, רגע, רגע, סתכל. ואז הם לא יכולים לעבור את הבור, הם נופלים לתוך הבור. אז הם צריכים גשר. אז נגיד בונים להם גשר, ואז במקום גשר שמים להם, במקום בור, עושים להם מחסום כזה. מה זה? מבטון. עושים להם כזה מין משולשים כאלה. אני אראה לך את זה? לא. אני אראה לך איך זה נראה? איך אתה יודע? איך אתה יודע? אז בתקום הקורא, אבא? זה מלא מחסומים? כן, זה שאם... לא, לא, אני אגיד לך, למה? בגלל שאם מישהו בא מכאן ואז הוא רוצה לבנות לכאן ואז לקפוץ, אז זה המחסום. ואם מישהו רוצה ככה ואז לעבור לכאן... כן, אתה בא לנוח איתי? אבא, אם מישהו רוצה לבוא ככה ואז לבוא לבור כאן, אז זה המחסום. ואם מישהו רוצה מכאן לבוא ואז הוא רוצה לכאן, אז זה מחסום. ואם מישהו... כאן עושה סיבוב, ואז הוא מגיע לכאן, יש מחסום שאף איש לא ייכנס. אני שמה את זה. הנה, אני... בגלל ש... אני חייב לעשות... רגע, להגדיל את הבור. שמתי את הכל. חיי בור.
עוד מגדיל את הבור, כאילו שכאן אפשר, אבל רק בגלל